בסרטון זה של מודל ISLM במשק סגור, אני רוצה לתאר הרחבה פיסקלית מצד אחד, ומצד שני שהבנק המרכזי רוצה לשמור על רמת תוצר קבועה. אז מצד אחד יש לנו הרחבה פיסקלית, מצד שני יש לנו שמירה על רמת תוצר קבועה של המדיניות המוניטרית. תפקידו של הבנק המרכזי זה לשמר את רמת התוצר קבועה. נמצאים במשק באבטלה, Y קטן מ-YF, ומשק סגור ללא ייצוא וללא יבוא. אז בואו נראה מה קורה, איך מתכנסים לשיווי משקל. G גדל, הביקוש המצרפי עולה, עקומת ה-S זזה ימינה. עקומת ה-S זזה ימינה, אנחנו עוברים ל-IS1. מה קורה? עוברים מנקודה A לנקודה B. אבל בנקודה B התוצר במשק עולה. זה לא מתאים למדיניות של הבנק המרכזי. הבנק המרכזי רוצה לשמר רמת תוצר קבועה, כלומר הוא רוצה לשמר את רמת התוצר הזו. אז איך אנחנו חוזרים לתוצר של Y0? אבל סליחה, לפני שאנחנו משמרים, מה יקרה בהמשך התהליך של עקומת ה-S שהתוצר עולה? הביקוש לכסף יגדל, ולכן עקומת הביקוש לכסף בשוק הכסף תעבור ל-LY1. אז הנה זו התמונה המושלמת, עוברים לנקודה B, רמת ריבית גבוהה יותר. זה ללא התערבות של הבנק המרכזי. עכשיו, זה היה הרחבה פיסקלית, ה-S זז ימינה, הביקוש לכסף עולה. עכשיו יש לנו את המטרה של הבנק המרכזי לשמור על רמת תוצר קבועה. איך הבנק המרכזי משיג את מטרתו? אז מה שקורה, הבנק המרכזי למעשה צריך לצמצם את כמות הכסף במשק כדי לחזור מנקודה B לנקודה C. אז יש לנו פה צמצום מוניטרי ל-LM1, ובשוק הכסף הצמצום בא לידי ביטוי פה שאנחנו עוברים ל-MP1 עם שער ריבית יותר גבוה. אז עוברים לנקודה C. זאת אומרת שכדי לשמור על רמת תוצר קבועה, הבנק המרכזי צריך לצמצם את כמות הכסף במשק. בואו נראה איך זה נראה בדוח מקורות ושימושים. בדוח מקורות ושימושים נקבל את התיאור הבא. Y נשאר קבוע, C נשאר קבוע כיוון שהכנסה פנויה לא משתנה, G גדל, אבל I יורד. למה? כי הריבית עלתה. הריבית עלתה, ואז יש לנו מה שנקרא דחיקה מלאה של השקעות. התוצר לא גדל, לכן כל הגידול של G בא על חשבון I.